שלום לכם. בסיום התקופה הראשונה שלמדנו קידושין, אז קיימנו חזרה מיוחדת על כמה עשרות חידושים עקרוניים שלמדנו בקידושין, והבטחתי אז שבעזרת השם בסוף הזמן נקיים חזרה רגילה כפי שאנחנו רגילים בסוף כל מסכת. אז נשתדל בסייעת הנשמיה לתת סקירה על מה שלמדנו במסכת. למדנו את נושא קידושין בחלקו הגדול, לא כולו, לא למדנו תנאים, לא למדנו שליחות, אבל את חלקו הגדול של נושא קידושין למדנו והיקפנו. אז ננסה בסייעת הנשמיה לזכור את זה, כמובן שזה נועד להזכיר ולא ללמוד מחדש כל סוגיה, אבל נועד לזיכרון בשבילי ובשבילכם ביחד. אז קודם כל נראה את הנושאים העקרוניים שלמדנו. אני חילקתי את זה לעשרה, 11. המצווה בקידושין, החידוש שיש בפרשת קידושין, כי ייקח ולא כי תיקח, קניין או הקדש, האמירה, כולל לשונות קידושין ועסוקים באותו עניין, הדעת, העדים, קידושי בת קטנה וירוד, קידושי חצי אישה והתפשטות, קידושים שאינם מסורים לביאה וספק קידושים. כן, אלה הם הנושאים שדרושים בקידושים. יש פה מצווה, יש פה חידוש, יש פה לקיחה על ידי הבעל, יש פה קניין, בהמשך נראה במה, ויש פה אמירה, הסכמה, עדים ועוד פרטים שמניתי אותם קודם. הקניין מתבצע באמצעות אפשרות של חמישה דברים, כסף, שטר, ביאה, חליפין וחופה. אלה חמשת הדברים שהאמרה בודקת אם יש בהם קניין של קידושין, ובכל אחד יש פירוט גדול, בכסף, שווה פרוטה, שווה כסף, מדי, לדידי שבילי, שיראי, מלווה, משכון, קידושי הנאה, טובת הנאה, ערב, עבד כנעני, אדם חשוב, פירות שביעית, פועל, חלקו בקודשים ועוד. זה בנושאים של כסף. עכשיו כולל גם מתנה על מנת להחזיר, שנכליל את זה בכסף. אז בואו נתחיל בסייעת הנשמיה, וככל שנספיק, נספיק. המצווה. הרמב״ם מונה בקידושין מצוות עשה ומצוות לא תעשה. מצוות עשה לקדש אישה בקידושין וכתובה, ומצוות לא תעשה שאסור לחיות עם אישה בלי קידושין וכתובה, הרמב״ם מונה עשה ולא תעשה. הרס"ג מונה שלוש מצוות עשה בקידושין, חסף, משטר וחופה. לפי השורשים של הרמב״ם זה רק פרטים, וזאת מצווה אחת. לפי הרס"ג אלה שלוש מצוות. את הלא תעשה הוא לא מונה, כדרכו שהוא לא מונה גם עשה וגם לא תעשה. הראש לא מונה בכלל את הקידושים כמצווה, אלא רק את הפריה ורבייה, והקידושים הם רק דרך איך להגיע למצב של פריה ורבייה. זה לגבי המצווה. החידוש. מה החידוש של פרשת קידושים? באופן יוצא דופן, חריג, הרמב״ם מקדיש שתי הלכות לבאר מה התחדש בפרשת קידושין. והוא מסביר שלפני פרשת קידושין היה אדם לוקח אישה לביתו, בועל אותה, ומי שיקח אותו ממנה, בבני נוח, יקרא גזלן או ביטויים אחרים שיש. והתורה חידשה כמה חידושים. חידוש אחד, שייחד אותה לו, יפריש אותה לעצמו, באמצעות הקידושין, הקניין. נעשה הקידושין, הוא מפריש אותה לעצמו לפני שהוא מכניס אותה לביתו ובועל עליה. כלומר, כל שלב האירוסין, הקידושין, הלקיחה, הקניין, ההקדש, כל השלב הזה הוא חידוש של התורה, להקדים אותו לפני שאתה מכניס הביתה ובועל אותה. אז זה חידוש אחד. חידוש שני, שזה צריך להיות בפני עדים, בפומבי. העדים, מטרתם שהדבר הזה יהיה לו משמעות ציבורית, יהיה לו משמעות פומבית. דיברנו בשיעור כללי, רב שלט הרחיב על זה, וגם
שרידי אש, טיפל בזה בהרחבה, על הפומביות של הקידושין, והסיבה היא כדי לשמור על ייחוס המשפחות, והחשוב שנדע מי קידש את מי, זה חשוב מבחינה ציבורית. ולכן התורה דורשת עדים, שבהמשך נדון מה פירוש עדי קיום ומה משמעותה. התורה כתבה כי ייקח, למדה מזה הגמרא, כי ייקח ולא כי תיקח. האיש לוקח את האישה ולא האישה לוקחת את האיש. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שהאיש אוסר את האישה על אנשים אחרים, ואילו האישה לא אוסרת את האיש על נשים אחרות. כלומר, אין פה הדדיות. האיש לוקח את האישה ואוסר אותה על כל העולם מזה שהוא לוקח אותה. אבל האישה לא אוסרת את האיש על כל העולם, רק מסכימה שהאיש ייקח אותה ויאסור אותה על כל העולם. לכן יש הבדל גדול מי לוקח, כי האיש לוקח את האישה. בשעתו הסברנו שהחשיבות לזה היא מפני שמי האימא כולם יודעים, אבל מי האבא איך נדע? רק על ידי שאישה מותרת רק לאיש אחד. אז אם יודעים מי האימא, ממילא יודעים מי האבא. אבל אם יש לאבא כמה נשים, זה לא בעיה, כיוון שתמיד יודעים מי האימא של הבעל. ולכן האישה לא אוסר את הבעל על אנשים אחרים, אבל איש אוסר את האישה על אנשים אחרים. הדבר הזה הוא חשוב, הוא כך המשמעות של לקחת קידושין, והתוצאות שיש לזה כפי שנראה בהמשך. הדבר הזה משפיע גם בסוגיה של נתן הוא ואמרה היא, שהגמרא דנה מה הדין בנתן הוא ואמרה היא, ואומרת שזה ספק. וייתכן שהספק הוא בגלל הבעיה הזאת, הבעיה של השתתפות פעילה של האישה בקידושין. השאלה מה הדין כשנתנה היא ואמר הוא, שלכאורה זו השתתפות עוד יותר פעילה. אז כאן יש מחלוקת, האם היא גם פה ספק, או שפה ודאי לא מקודשת, פשיטה שלא מקודשת, כי פה היא נתנה ולא הוא נתן. הדברים האלה לקוחים מהיסוד הזה שכי ייקח ולא כי תיקח. איך הוא לוקח אותה? במה הוא לוקח אותה? הגמרא המשנה אומרת, כסף, שטר וביה, והגמרא מוסיפה דיון לגבי חליפין וחופה. חליפין, כל הפוסקים פוסקים של ההלכה שהיא לא מקודשת, למיעוט החליפין, חופה, יש מחלוקת, רוב הראשונים פוסקים של ההלכה החופה לא קונה, ישנה דעה בגאונים שפוסקים כרבונה, שחופה כן קונה. אבל הקידושים הרגילים זה בכסף, בשטר וביה. שמענו, למדנו ושמענו בשיעור כללי, שיש שתי שיטות של לקיחה, קניין והקדש. אני הסברתי לכם באחד השיעורים הכלליים הראשונים, שהרעיון הוא שהקיחה באה לאסור את האישה על כל העולם. איך אוסרים דבר על אחרים? מה השיטה לאסור דבר על אחרים? יש שתי שיטות. כשאדם קונה חפץ, אז כל האחרים אסור להם לגזול אותו, כי זה שלו. אז הקניין אוסר לאחרים לקחת את החפץ. אז אפשר להשוות את זה שהבעל אוסר את האישה על האחרים לקניין. במה זה דומה לקניין? מכיוון שעל ידי שהוא לוקח אותה אליו, היא אסורה לכולם, במשהו כמו לא תגזול, היא אסורה לכולם, כי היא שלו. זאת שיטה אחת איך לאסור על אחרים. שיטה שנייה איך לאסור אחרים, בצורה של הקדש. כשאדם מקדיש דבר שלא עושה קונם, הוא עושה אותו על אחרים. אז אם האישה מסכימה שהבעל יחיל עליה דיני הקדש, אז הוא עושה אותה על אחרים. הסברנו שלא הקניין קניין ולא הקדש הקדש. זה לא באמת קניין, כי לא קונים באישה שום דבר. ראינו את זה בריטווה, בריבית, שאישה לא נחשבת ריבית, ראינו את זה בשבוע האחרון, שאפשר לקדש בפירות שביעית אישה, כי אישה זה לא סחורה. זה לא נקרא לעשות סחורה בפירות שביעית, כי אישה היא לא חפץ, היא לא סחורה. אז לכן הקניין הוא לא באמת קניין, אלא צורה של קניין.
למה? כי זה צורה שאפשר על ידי זה לייחד לי ולאסור אחרים, ליצור בלעדיות. הקניין יוצר בלעדיות, לי ולא לאחרים. וכיוון שזאת המטרה של קידושין, לייחד לי ולא לאחרים, דימו את זה להלכות קניין, ואז מופיעים פתאום כל הלכות קניין עם כל הפרטים שלהם. אם הולכים במסלול של הקדש, אז השיטה היא אחרת. השיטה היא שהיא מסכימה ואתה מכיל עליה איזה דין שדומה להקדש, זה לא הקדש, אישה היא לא הקדש, אלא דינים של הקדש, כדי שהיא תהיה אסורה על כל העולם. אז שני, הקניין לא קניין וההקדש לא הקדש, זה רק הצורה, האופן שהתורה רוצה להכניס את זה, לאיזה חכמים רוצים לראות איזה קטגוריה, האם להכניס את לקיחת האישה בתורה לקטגוריה של קניין, או להכניס לקטגוריה של הקדש. ויש לזה נפקמינו, כי בהקדש יש דינים כמו התפשטות הקדש, בהקדש יש דינים כמו יד, בהקדש יש מושגים של ידות שאין בקניין, ובקניין כמובן יש מושגים שאין בהקדש, לכן זה חשוב באיך אנחנו הולכים. הרב ליפשיץ הציע בשיעור כללי אחרון, שחכמי ספרד הולכים באופן עקבי בשיטת קניין, והתוספות הולך באופן עקבי בשיטה של הקדש. אנחנו לפני זה הצענו, הצעה קצת שונה, שבאמת יש שתי דרכים, יש קניין ויש הקדש. רוב האחרונים תופסים, ששתי הדרכים כוללות, אם את הקניין יש גם הקדש, את ההקדש יש גם קניין. אבל הוכחנו מלשון רש"י ותוספות, חד משמעית, שזה תלוי באיזה לשון הוא משתמש. התוספות, כשהוא דן בסוגיית, רש"י קודם כך, כשהוא דן בסוגיית התפשטות, הוא אומר, כי הוא אמר לה, את מקודשת, לשון הקדש, לכן שייכת התפשטות. אומר תוספות, מוכח מרש"י, זה בגלל הלשון, שהוא אמר לה לשון של הקדש. ותוספות אומר את זה להלכה. יש מקרה אחד שיש התפשטות באישה. להלכה אין, כי צריך דעת, דעת לא מתפשטת, אומרת הגמרא, זה לא חס וחלילה בהמה שהדעת של האיש מתפשטת, האישה יש לה צד שני, יש בו שני צדדים, אז אין, אי אפשר לדבר פה על התפשטות כשיש שני צדדים, אבל יש מקרה שאפשר, אומר תוספות, כשהוא אומר שני חצייך בפרוטה, ואז כיוון שהסכימה, האם נוכל להגיד שם התפשטות? אומר תוספות, אילו היה אומר בלשון הקדש, כן, הייתה התפשטות. אז יש לנו דוגמה שמופיעה התפשטות להלכה. אבל אומר תוספות, אם היה אומר בלשון קניין, לא הייתה התפשטות. אז בפשטות, הכוונה של התוספות, שתלוי באיזה לשון הקדש, אתה יכול ללכת בשני מסלולים. יכול ללכת במסלול הקנייני, אתה יכול ללכת במסלול של ההקדש. הרוב האחרונים נוקטים לא כך, שאיזה מסלול שתלך, יחול גם המסלול השני. אבל ליפשיץ הציע שזה מחלוקת בין חכמי ספרד וחכמי ושתת התוספות, ברמב"ם הוא הציע שיטה שלישית. אז זה לגבי כי כך ולגבי הקניין או ההקדש. עכשיו הדעת. ברור שצריך דעת. גם אם זה קניין וגם אם זה הקדש. והסיבה הפשוטה, אם זה קניין, ודאי שצריך דעת. כל שני צדדים צריכים דעת. ברור שצריך הסכמה. אין קניין בלי הסכמה. אבל גם אם זה הקדש, אין דבר כזה שאדם מישהו יקדיש את השני. מה זאת אומרת? תקדיש את הפירות שלך. אתה לא יכול להקדיש את הפירות שלי. אדם לא יכול לאסור דבר שלא שלו. אז ברור שצריך את, גם אם נלך במסלול שכאילו הקדש, גם שם ודאי שצריך את הסכמת האישה. ודאי שצריך את דעת האיש, אבל ודאי שצריך גם את דעת האישה, כדי שיוכל לקדש את. אמרנו כבר בשיעור הקודם, ונחזור על זה, כי זה חידוש חשוב של הר"ן, שהר"ן אומר שזה לא סימטרי. דעת האיש ודעת האישה הם לא סימטריים. האיש פועל בדעת שלו, והאישה לא פועלת, אלא רק מסכימה. מה פירוש? יכולה להיות קניין שיש בו שני צדדים פעילים, ויכול להיות קניין שיש רק צד אחד פעיל, אבל הצד השני לא מתנגד. כלומר, בדרך כלל אדם מתנגד למכור את החפצים שלו, זה שלו, אבל אם הוא מסיר את התנגדותו, אז הקונה יכול לקנות בפעילות שלו, ולרן זה חשוב, כי הוא לא רוצה שתהיה פה פעילות של האישה, אפילו בדעת, אלא הסכמה. הסכמה שהוא יקנה אותה ושיחיל עליה דינים, זה חידוש של הר"ן, זה לא כולם צריכים להסכים איתו, חידוש של הר"ן. בכל אופן, אז צריך דעת, האם
הדת של האיש והאישה בקניין הם שניהם מלכות קניין. דת האיש, ברור שזה מלכות קניין. דת האישה, ראינו שני ביטויים ברש"י. מי שלמד דף יומי, לא מזמן למדנו את זה, לפני כמה ימים, שדעת האישה בקידושין, אומר רש"י, והלכה והייתה ברצונה, והלכה והייתה לאיש אחר ברצונה. אז זה לא דעת קניין, היא דעת מיוחדת לקידושין. וייתכן שיש הבדל, כי בדעת קניין יש לנו כלל תליו וזבין וזבין וזבין. אם כופין מישהו למכור, אנחנו מניחים שהוא הסכים, כי כל מחירה היא מתוך לחץ. אז מניחים שגם אם כפו אותו למכור, הוא התרצה. אבל אם הדעת הזאת היא דעת בקידושין, אז זה לא דעת בקניין, אז פה לא יועיל הכלל של תליו וזבין. גם אם יועיל הכלל של תליו, יש גמרא שעשו הפקעינו. שאלה אם זה באיש או באישה, זה מחלוקת ראשונים וגרסאות בסוגיה. אבל בכל אופן חשוב להבין שאם דעת האישה היא לא רק מצד הקניין, אלא היא גם מצד קידושין והלכה והייתה, פה אי אפשר להפעיל תליו וזבין. תליו וזבין זה רק דעת קניין, זה לא פותר את דעת קידושין. לגבי דעת, איך יודעים את דעת האישה? מאיפה אנחנו יודעים? ואיך יודעים את דעת האיש? האיש אפשר לדעת באמירה. מה הדין כשהוא לא אמר? איך אנחנו יודעים את דעתו? אז אם עסוקים באותו עניין, זה כאילו אמר, ראינו את זה, משנה, מעשר שנים, מחלוקת תנאים, שעסוקים באותו עניין, זה כאילו אמר. הסברנו את זה ברחבה, בשביל כללי. זה כאילו אמר. זה אמירה. אז ברור שאני יודע את דעתו. אבל מה הדין אם הוא לא אמר? אם נתן הוא ואמרה היא, האם אני יכול לסמוך שהוא נתן על סמך האמירה שלה, ולכן זה נחשב כאילו הוא אמר, או לא? כיוון שהיא אמרה, הוא לא אמר. מי אמר שהנתינה שלו הייתה על דעת האמירה שלה? הנפקמין הבולטת בזה היא בערב. כאשר האישה אומרת, תן מנה לפלוני ויקדש אני לך, אז היא אומרת, מי אומר שהוא הסכים? הוא נתן, אבל מי אומר שהוא הסכים לקדש אותה? מי אומר שדעתו הייתה לקדש אותה? אז אפשר לומר שכיוון שקודם היא אמרה, והוא על סמך האמירה שלה נתן, אז זה סימן שהוא הסכים לאמירה שלה. זה לא כמו שתיקה שלה לאחר מתן מעות, שתכף נדבר. פה זה ברור שהוא הסכים לאמירה שלה. כיוון שהיא קודם אמרה, ועל סמך זה הוא קיים את מה שהיא אמרה. אבל הר"ן הבין שהרמב״ם חולק על זה והוא מסכים איתו, כי הרמב״ם אומר שהוא צריך לחזור ולהגיד לה, הרי את מקודשת לי בהנאה הזאת שנתתי לפלוני על פי רצונך. הר"ן מבין שהסיבה שהרמב״ם מצריך את זה, כדי שתהיה אמירה של הבעל שתבטא את דעתו, אחרת היא אמרה, והוא לא אמר כלום. אבל אין הכרח לפרש כך ברמב״ם, אפשר לפרש ברמב״ם, שהוא דורש, שהוא יגיד, כיוון שזו ההבנה שלו בקידושי ערב, שלא מקודשים בכסף, קודשים בהנאה שנעשה רצונה לתת כסף לפלוני. אז לכן צריך להגיד את זה, שהוא קדש אותה בהנאה. אבל הר"ן הבין ברמב״ם שזה כדי לוודא שתהיה דעתו אחרת, מי אמר לך שהוא הסכים? היא אמרה. זה דיון לגבי דעתו. לגבי דעתה, איפה מתבטאת הדעה שלה? בזה שהיא קיבלה את הכסף ולא זרקה אותה. ואישה צריכה לזרוק ממנה. כל מקרה שהיה לה סיבה למה היא זרקה, אז אין, למה היא לא זרקה, אז אין הוכחה. כלומר, אם אין לנו סיבה שהאישה חוששת לזרוק את הכסף, אז אין לנו הוכחה שהיא הסכימה את דעתה. שתיקה לאחר מתן מרות לא מעידה כלום. רק שתיקה בשעת מתן מעות. בנוסף לכך, הגמרא תולה את זה בסגנונות שונים. הב, אשקי, הבה, מיהבה, ששם הגמרא דנה האם האישה הסכימה או האישה לא הסכימה. איך בודקים את זה? יש אומרים שזה בגלל הסגנון, הב מיהבה. יש אומרים, בגלל שהיא התחילה, אמרה תן לי, היא בכלל לא דיברה על קידושין. ואז הוא אמר לה, יקדש אני לך. אז היא לא אמרה, היא לא הסכימה בכלל לקדש. הוא אתן, תן כמו שאני אמרתי, לא כמו שאתה אמרת. אז לפי הדעה הראשונה, זה בגלל הסגנון המשונה, הב מיהבה. לפי הדעה השנייה, זה בגלל שהיא פתחה.
היא בכלל לא הציעה קידושין, והוא לא הציעה קידושין. רק אחרי שהיא אמרה, אז היא אומרת, רב, על סמך דעתיתא. המקרה, הדעה השלישית, שזה לא כך ולא כך, אלא בגלל שהוא אמר לה בצורת שאלה, אם אתן לך תתקדשי לי, לא אמרה כן, אמרה תביא. אז לכן זה לא, אז יש כאן דעות שונות, אני מביא את זה, לא בשביל ללמוד מחדש את הסוגיה, אלא להראות לכם שכיוון שדעת האישה בנויה על זה שהיא קיבלה, היא לא הסכימה בפירוש, בכלל ראיתי שכשרב אבינר עורך חופות, אז הוא שואל אותה, את מסכימה להתקדש לזה? אני כשהייתי צעיר אף פעם לא שמעתי את זה בחתונות, אבל ודאי שאם היא אומרת כן, אז בסדר גמור, זה מצוין. מוכנה להתקדש לפלוני בטבעת הזאת, כן, אז גמרנו, פתרנו. אבל בדרך כלל זה לא, לא היו שואלים שאלות ולא כלום, עושים קידושין וזהו. אז הקידושין היו בנויים על ההסכמה, איפה ההסכמה? וזה שהיא קיבלה את הטבעת. ממילא, כל פעם שיש לנו איזה ערעור על ההסכמה, למשל, כשהיא לא יודעת כמה היא שווה, בסוגיית שיראי, כשהוא הציע לה דבר אחד והוא נתן לה פחות, אז לא היה דעתה על זה. תמיד אנחנו צריכים לשקול את דעתה. אם הוא קידש בשטר פסול ששווה פרוטה, האם נגיד שדעתה בכל דרך להתקדש, אם זה לא יהיה שטר, שיהיה מדין כסף כמו שאומר הר"ן, או לא. מי אמר בכלל שהיא הסכימה לקבל את השטר מדין כסף? אולי היא לא הסכימה, חשבה על קידושי שטר. כל הדיונים האלה, ויש עוד סוגיות רבות, עוד מעט נזכיר כמה, תלויות בניתוח של דעתה, כי היא לא אמרה כן, היא רק קיבלה את הטבעת. אז תמיד צריך לשקול האם יש פה הסכמה של האישה או אין פה. אז גם את דעת האיש תמיד צריך לבחון, אם הוא לא אמר, וגם את דעת האישה תמיד צריך לבחון. הסוגיה הזאת מופיעה עוד פעם לגבי תנאו לכלב, תנאו על סלע, תנאו תזרוק לים, שגם שם יש ראשונים שלומדים שכל הסוגיה שם היא בדיקת דעת האישה. האם היא הסכימה לקידושין או שהיא הגיבה בצורה, תעזוב אותי, אל תבלבל לי את המוח, לא, לא, לא מעוניינת להתקדש. עוד סוגיה שקשורה לזה, באותה אישה שהייתה רוחצת את רגליה במים, ובדיוק הוא ניצל את הזמן הזה כדי לקדש אותה במשהו, הריטב"א דן בזה, אולי בגלל שהיא לא, היה, לא הייתה פנויה, הייתה עסוקה, לא יכולה לזרוק לו את הטבעת. הייתה עסוקה בעניינים אישיים שלה. האם יש הוכחה מזה שהיא לא זרקה לו את הטבעת? אומר הריטב"א, זה החידוש של המקרה הזה. לכן הביאו את המקרה הזה. כלומר, אני מביא הרבה מקרים כדי להראות לכם שדעת האישה מתבטאת רק בזה שהיא לא זרקה את הטבעת בדרך כלל, ולכן תמיד צריך לנתח האם היא הסכימה או לא הסכימה. אני רוצה להוסיף עוד דבר חשוב בזה, לגבי ביאה, קידושי ביאה, התוספתא אומרת פה שצריך דעת בביאה לשם קידושי. לעניות דעתי, וכתבתי על זה פעם, זה לא הדעת הרגילה של הסכמה להתקדש כמו דעת קניין, אלא בביאה צריך עוד דעת, כיוון שיש ביאת זנות ויש ביאת קידושין, כדי שהביאה תהפך לביאת קידושין, צריך ביאה לשם קידושין. זה מה שהופך את הביאה לשם קידושין. אתם רואים בסוגיית הפקעינו, שווינו רבנה לבעילתה לבעילת זנות. איך הם יכולים להפקיע? לקרוא לבעילה הזאת בעילת זנות. מה קובע אם זה בעילת זנות או בעילת קידושין? הכוונה. הכוונה שקובעת אם זה בעילת זנות או בעילת קידושין. לכן לפי עניות דעתי, התוספתא שמזכרה דעת בביאה, ותסתכלו בלשון, זה ממש התוספתא הראשונה או השנייה. היא מתכוונת לא להסכמה הכללית שיש בקידושין, אלא לדעת מיוחדת שיש בביאה. צריך להזכיר בהקשר הזה, שאבא יכול לקדש את ביתו קטנה שלא ברצונה. יכול לקדש אותה. לא צריך את דעתה. למה לא צריך את דעתה? כי דעתו זה דעתה. כלומר, הוא עושה את פעולת הקניין. הוא עושה את פעולת הקניין, ולכן אנחנו מחשובים את הדעה שלו כדעה שלה. גם פה יש שתי גישות. איך זה בדיוק עובד? האם התורה מינתה אותו סוג של אפוטרופוס שפועל עבור האישה, או שבעצם היא פועלת על ידו. בסדר, יש נפקמינות בזה, אבל הרעיון הוא שבמקרה הזה, הדעת של האבא היא הדעה של הקידושים. אז צריך לזכור, כדאי להזכיר בזה, שפעם אני אסביר לכם למה אני מדגיש לכם את זה, שהיום אי אפשר לקדש קטנה, כתוב שאסור לאדם לקדש עד שתגדל ותאמר בפלוני אני רוצה. כמובן,
שאסור לקדש קטנה. עוד צריך להזכיר שהלקו על מי שמקדש בביאה ועל מי שמקדש בלא שידוכים. צריך לזכור את הדברים האלה שכתובים בגמרא. טוב, נעבור לקידושים שאינם מסוגים לביאה. שנה מחלוקת, אביי ורבא. אם אדם קידש אחת משתי אחיות, והוא לא אמר מי, אז זה קידושים שאינם ראויים לביאה, כיוון שהוא לא יכול לבוא על אף אחת מהם, כי אולי היא אחות אשתו. אז זה קידושים, לא חלים בכלל, לא צריכים גט בכלל, אומר רבא. למה? כי קידושים שאינם, אינם קידושים. אבל אביי אומר שאבו קידושים, כלומר צריכים גט, למרות שהם לא ראויים לביאה. מה הרעיון של רבא? הרעיון של רבא שקידושים שמעצם טבעם לא ראויים לביאה, עומד עשרות, לא הכוונה שאסור לבוא, כי כל חייבי לווים אסור לבוא והקידושים תופסים, אלא הכוונה קידושים שמגלל הקידושים אתה לא יכול לבוא. הקידושים גרמו שאי אפשר לבוא. איזה קידושים זה? קידושים זה הכנה לחיים משותפים. ברגע שקידושים לא ראויים, לא קידושים. אבל למרות הסברה החזקה הזאת, הלכה כאביי, יעקב של יעל כגם, שקידושים שאינם מסורים לביאה, אבי קידושים. דרך אגב, בסוגיה הזאת, למד עוד כלל חשוב מאוד מאוד, שקני את וחמור. כאשר הוא הכליל את שתי החיות עם עוד נשים, אז למי שאומר ששתי החיות לא מקודשות, אז אף אישה לא מקודשת. כיוון שכל הקניין הזה מקולקל, קניין שחציו מקולקל, כולו מקולקל, ודיברנו בהרחבה על הפרטים השונים של ההלכה הזאת. חצי אישה והתפשטות. אין אפשרות לקדש חצי אישה, אומרת הגמרא. למה? לא בגלל הפסוק אישה, כי גם כתוב איש, אבל חצי איש אפשר, חצי אישה אי אפשר. למה? כי שתי נשים ראויות לאיש אחד. וכשהוא אמר לה חצי, הוא התכוון, אני אשא עוד אישה, תדעי שאני אשא עוד אישה. אבל חצי אישה אי אפשר לקדש, כי כמו שפתחנו את תחילת השיעור, אין דבר כזה שאישה תהיה ראויה לשני אנשים, ולכן אי אפשר לקדש חצי אישה. כבר שואלת שיכול דין התפשטות, ועונה שלא יכול להיות דין התפשטות, כי צריך דעת אישה, כשיש שני צדדים, לא חל דין התפשטות, והסברנו את זה בהרחבה, ואמרנו את התוספות, מתי בכל זאת עוד יכול להיות דין התפשטות. ראוי להעיר פה מסוגיה בגיטין, שלא למדנו אותה. סוגיה בסוף גיטין מדברת על אדם, הרב ליפשיץ הזכיר את זה בשיעור כללי, בשעתו כשלמדנו גיטין, למדנו את זה בעיון רב, על אדם שאומר לאישה, הרי את מותרת לכל אדם חוץ מפלוני. הוא כועס שפלוני תעסק איתה, רוצה לאסור אותה עליו, אז מחלוקת רבי אליעזר ורבנן, אם זה חל. האם חייבים לשחרר את האישה לגמרי או גם חלקי. זה לא נוגע אלינו, אבל הגמרא שואלת שם בקידושין האח, ובירב מחלוקת המוראים. אם אדם מקדש אישה, כן, אוסר אותה על כל העולם חוץ מפלוני. על אחד הוא לא אוסר אותה. כמובן שהיא לא תוכל להיות אישה של שניהם, כמובן שיצטרכו גט, אבל זה חל. אז שואלים, מה בין זה לחצי אישה? אמרנו שאי אפשר לקדש חצי אישה. כי אישה לא ראויה לשני אנשים. והנה פה יש סיטואציה מוזרה קצת, ששני אנשים יכולים לקדש אישה, ואחרונים מעריכים את הרץ את ההבדל בין זה לבין חצי אישה. ספק קידושים. הר"ן מחדש חידוש גדול וחשוב, כאילו בדרך אגב, והוא אומר שכל ספק קידושים מדאורייתם היא פנויה. למה? וכיוון שיש חזקת פנויה, הוא לא אומר חזקת פנויה, העמד אישה על חזקתה. וכיוון שהעמד אישה על חזקתה, אז לכן כל ספק קידושין, מדאורייתא, האישה הזאת לא מקודשת. רק מדרבנן יכול להיות, אבל לא מדאורייתא. כל ספק קידושין, זה קובע הר"ן. מה הפירוש שהוא אומר העמד אישה על חזקתה? בהמשך המילים שלו הוא אומר, כמו שבממון כולם מסכימים, שאי אפשר לתקוף ולהוציא ממון ממי שהוא מוחזק. שאלה למה מתכוון פה הר"ן. יש אפשרות לפרש שחזקת פנויה זה חזקה דמעיקרא. חזקת דין מעיקרא, עד עכשיו הייתה פנויה, אתה לא יכול לשנות את שמה מספק. אבל, ואז מה שהוא מביא המשך בממון זה רק מושאל, ביטוי מושאל. אבל פשט הר"ן,
שהיא מוחזקת בעצמה, כלומר, שיש בקידושי אישה גם משהו של טוען וניתן. האישה מוחזקת בעצמה, אתה הולך ועושה אותה על כל העולם. אז אם יש ספק, אתה לא יכול לעשות אותה על כל העולם, מספק. אתה כאילו מוציא אותה מחזקתה. כמו שאתה לא יכול להוציא ממון מחזקת מישהו, כל שכן שאתה לא יכול להוציא אותו בעצמו מחזקתו, ולהפוך אותו למשורבד. אתה לא יכול להוציא מחזקתו. אם זה נכון, אז זה חידוש גדול ברן. ראיתי עוד רן, אתמול רק, שאפשר לשייך אותו לרן הזה. הרן מדבר על דיני תמאים. כאשר עשו תנאים, מי צריך להוכיח אם התנאי יתקיים או לא יתקיים. אז בממון ברור שאם האדם מחר התנאי, אז צריך להוכיח שהתנאי יתקיים. כן. אומר הרן, גם בגיטין וקידושין, בעל התנאי צריך להוכיח שהוא קיים את התנאי. אם הוא טוען שהוא קיים את התנאי והאישה מקודשת, והאישה טוענת שהיא לא קיים את התנאי והיא לא מקודשת, הוא צריך להוכיח את התנאי, ואם הוא לא הוכיח, האישה לא מקודשת בכלל, כי הוא לא הוכיח את התנאי. אומרים כל האחרונים, בחושן משפט, השח ואחרים, זה כמו טוען וניתן, כמו בכל טוען וניתן, הם רוצים לחברו עליו הראיה, אם לא הוכחת את התנאי, לא. אבל לכאורה, זה דברים פלא הרן הזה. מה זה שייך? מה אכפת לי מה הוא אומר, מה היא אומרת, מי צריך להוכיח? לכאורה, זו שאלה שלנו, האם האישה מקודשת או לא מקודשת. זה לא שאלה ממונית ביניהם. אז אם כן, היינו צריכים להגיד שמספק חוששים לקידושים, או שיש חזקות שהוא לא קיים את התנאי, שהוא כן קיים את התנאי, אבל צריך לשקול את זה לא במובנים של מוציא, ולא במובנים של מוכיח, ולא מה הוא אומר, מה, זה לא טוען וניתן. אז רואים גם הרן הזה. אפשר לשדך אותו לרן הקודם, שיש גם בקידושים גדר שהוא מוציא אותה, הוא מוציא אותה מחזקתה. אז היא אומרת, לא קיימת את התנאי. הוא אומר, קיימתי את התנאי. אתה בא להוציא אותה מחזקתה, תוכיח שקיימת את התנאי. אז לפי זה יוצא לנו השנה חידוש גדול. אני, יש לי הרגשה חזקה שזה נכון, שזאת שיטת הרן, הריטב"א, שבקידושים יש גם פן של טוען וניתן. נוסף לפן האיסורי, שעשורה על העולם וכן הלאה, יש פן, שאני לא יודע אם המילה פן קשרה בעברית, יש צד של טוען וניתן, כי כשהוא אומר את מקודשת, הוא רוצה לקחת אותה אליו, היא בחזקתה, או להפך, כשהיא אומרת אני מגורשת, היא רוצה להוציא את עצמה ממנו, אבל היא בחזקתו, אז זה גם צד של טוען וניתן, ראיתי את זה רק ברן, התחלתי לראות קצת אחרונים, ראיתי ב... פתחי תשובה שהוא מביא כמה אחרונים שדברים על ההשוואה הזאת לגבי תנאי לתואם וניתן. טוב, בואו, דיברנו על חליפין, אמרנו שלפי כולם לא מקודשת, חופה, אמרנו שיש מחלוקת. יש שאלה איך להתייחס לחופה. לפי מי שאומר, רבונה, שחופה קונה עושה גם אירוסין, האם הוא דורש שתי חופות, או שאותה חופה תעשה גם את האירוסין וגם את הנישואין. וזה מביא אותנו כל הסוגיה שם לשאלה, מה באמת היחס בין קידושין לחופה. האם זה שתי קומות, כלומר צריך קומה ראשונה לקנות את האישה, לייחד אותה, קומה שנייה להכניס אותו אליו הביתה, זאת החופה. וכל קומה פועל לדברים אחרים. האירוסים פועלים את שלהם, והנישואים פועלים לירושה, להתאמן, להפר לדרע, כל מיני התחייבויות שיש ביניהם. וההבדל בין אירוסים ונישואים כתוב בתורה, בהפרת נדרים, הוא מפורש בתורה. האם בית אישה נדרה, האם ארוסה, החילוק הזה מפורש בתורה. לגבי תומה זה רמז, אבל לגבי נדרים מפורש בתורה. אז אפשר להבין שזה שתי קומות. והבנה הזאת מאוד מאוד הגיונית. זה מאוד הגיוני שהקניין הוא קומה ראשונה והחופה היא קומה שנייה. אבל מתוך העיון בקל וחומר שמביא רב הונא, רואים שהוא לא תפס כך. ואפשר לתפוס שקידושין וחופה זה שני דברים שעושים שני תפקידים. הקניין עושה תפקיד אחד, החופה עושה תפקיד שני, אבל זה לא שתי קומות. למה היא נפקא מינה? הרי אנחנו לא פוסקים כרב הונא, רוב הפוסקים. נפקא מינה, מה הדין אם עשו חופה לפני קידושין? אז זה המורדכי וזה רשי, וזה נוגע מאוד למעשה. כאשר עשו קידושין וחופה, והתברר בדיעבד שהקידושין היו פסולים. אז צריך לחזור על הקידושין עם עדים קשרים. האם צריך לחזור גם על החופה? או לא, החופה כבר נעשתה. מה אכפת לי אם אתה עושה את הקידושין אחרי החופה? כל אחד עושה תפקיד שונה.
במודחי, ככה משמע. שזה אפשרי. אבל לפי ההבנה הפשוטה, אין משמעות לזה. כל החופה זה לגמור, גומרת, חופה גומרת, גומרת את הקידושים, עושה את השלמה של הנישואים. אחרי שקנית, עכשיו אתה מכניס אותה הביתה. זאת ההבנה הפשוטה. לפי זה אין מציאות של חופה ולא הקידושים, וכבר ראיתם ש... כיוון שתתקלו בזה כל יום בעזרת השם, אז אני מזכיר שוב שזה תלוי בברכה, קדש עמו ישראל ידי חופה וקידושין, מה פתאום הקדימו חופה לקידושין, היה צריך להיות קידושין וחופה, אז אמרנו נה שזה וט, לא וו, חופה בקידושין, על ידי הקידושין חופה, אבל יכול להיות שזה תלוי גם במודחי הזה. טוב, זה לגבי החופה. עכשיו נגיע למה שעסקנו בו בעיקר, בהרחבה, כסף. לכן, הכסף מחלוקת בית שמאי ובית הלל, אם זה דינר או שווה פרוטה, לא עסקנו בזה בהרחבה פעם בישיבה, אני לא יודע בדיוק למה, פעם שעברה עסקנו בזה בהרחבה. מה פירוש הפרוטה? אם זה קשור לסולם מטבעות מסוים שהיה בימי משה, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו היום לאותו סולם. אפשר לעשות חשבון, עושים את זה לגבי מחצית השקל, לגבי פדיון מעסק שני, כמה אומרים לך כמה שווה הפרוטה. האם זה נכון? שזה הכוונה הפרוטה או לא? פרוטה זה שווי של משהו שהיה אפשר לרכוש איתו פעם דבר מסוים, וצריך להקביל את זה איכשהו להיום. ונפקמינה, מהי הפרוטה היום? מה המינימום של הפרוטה היום? שווה פרוטה, המשנה אומרת, בכסף ובשווה כסף. התוספות והר"ן דנים פה באריכות, האם זה דבר טריוויאלי שכל שווה כסף זה כסף? הרי מה עושים עם כסף? קונים, חפצים. אז השווה כסף זה כסף, זה דבר פשוט, או לא? תוספות והר"ן מביאים שבכמה מקומות הגמרא צריכה להביא פסוקים ששווה כסף ככסף. זה לא פשוט. מדוע? כי ייתכן שיש מקומות שהתורה רוצה כסף, התורה רוצה מטבע. למשל, מעשר שני, צריך לחלל על מטבע. אי אפשר לחלל על כסף שהוא לא מטבע. אז יכול להיות שזה לא פשוט ששווה כסף ככסף במקום שאין פסוק. התוספות דן בזה בהרחבה. הר"ן מסיק שפשיטה לו שבקידושין זה סברה פשוטה. סברה פשוטה כי העיקר שהאישה תהנה. מה אכפת לה אם זה ההפך, יותר נוח לה שווה כסף מאשר כסף. לפעמים כסף יותר נוח לה לקנות מה שהיא רוצה. אבל אין אומר זה סברה פשוטה שבקידושין שווה כסף ככסף. וזה מביא אותנו מיד לשאלה של ידידי שבלי. מה הדין אם האישה אומרת שחפץ בשבילה שווה פרוטה? למרות שהוא לא שווה פרוטה לכולם. אבל לא, הוא שווה פרוטה. והיא לא סתם אומרת, היא מוכיחה. יש עדים, היא מוכיחה שהיא מוכנה על דבר צעיף כזה, היא מוכנה לשלם, זה שווה לה. לא פאפה, היא מוכנה, יש הוכחות שהיא מוכנה. אז האם נגיד שזה הופך את זה לפרוטה או לא? הר"ן מסתפק בזה, מה הספק שלו? ברור שלדידי שווה לי מועיל, אבל השאלה אם זה מועיל להפוך לא כסף לכסף. האם לדידי שווה לי יכול להפוך דבר שהוא לא כסף לכסף או לא. תכף נדבר על זה כשנגיע לשווה פרוטה במדי. כלומר, הר"ן מתלבט האם צריך מינימום של כסף. פרוטה זה הגדרה של כסף. הידידי שווה לי לא יכול להפוך דבר שהוא לא כסף לכסף. הוא יכול לשנות את הערך, אבל לא להפוך דבר. זה צד אחד. צד שני שכן, הר"ן מתלבט בזה. הוא נשאר בספק לגבי לדידי שווה לי, אם אומרים או לא אומרים. לגבי שווה פרוטה במדי, בכל דבר, בסופו של דבר, אומר הרמב״ם, תמיד הוא מדגיש את זה, כל דבר יהיה קידושי ספק, כי אולי זה שווה פרוטה במדי, הרמב״ם רק עושה סייג אחד, שצריך שזה יגיע למדי. שואל הרמב״ם, מה זה הדבר הזה, שווה פרוטה במדי? יש משנה בערכים, אין להקדש, אלא מקומו ושעתו בלבד. גם לגבי גזל הגר, וגם מההיגיון. מה ההיגיון? מה חפץ שווה? כמה שאפשר לממש אותו, מה אכפת לי עם הדי? כל חפץ, הרי משתנה המחיר שלו, בזמנים שונים, במקומות שונים. אין חפץ שהמחיר שלו שווה בכל העולם. אז אם כן, מה ההיגיון ללכת אחרי מדי? אומר הרמב״ם, פשיטה שלא, פשיטה שבתורה זה כלום. לא אכפת לי מה זה, אפילו אם הייתי יודע בוודאות שזה שווה פרטה במדי, היא לא הייתה מקודשת מדאורייתא. לא רק אם אני מסתפק
לא הספק אם זה שווה פרוטה ומדי. גם אם זה ודאי שווה פרוטה ומדי, אומר הרמב"ן מדאורייתא אינה מקודשת. אז למה היא חוששים? זה חשש, גזרה, פני הרועים. יבוא פה מישהו ממדי, יגידו הנה יצאה בלי גט, יבוא למדי ויתיר אישה בלי גט, אז זה גזרת הרועים. אבל לא שבאמת כסף שווה לפי מה שבמדי. מהרמב"ם לא משמע ככה, מהרמב"ם משמע שאם באמת זה יכול להגיע למדי וישאר ולא יתקלקל, אז זה שווה פרוטה. לא, לאו דווקא אם זה לא שווה פה, לא, זה לא אותה הגדרה כמו בערכין, אלא לאישה, אם לאישה זה שווה פרוטה, זה שווה. הרן מסביב, מכניס פה את השיקול לדידי שבלי, ובזה הוא חולק על הרמב"ן. הוא אומר, נכון, לאישה זה שווה, היא נוסעת למדי, היא תאכל את התמר שם, זה שווה לה, היא מוכנה לקבל את זה, עובדה שהיא קיבלה את זה, אז זה שווה לה. אומר הרן, פה אני אכניס את השיקול של ידידי שווה לי, כי יש מקום שזה שווה פרוטה. עכשיו הוא אומר, אני אבין מה זה שווה פרוטה במדי. אם זה לא היה שווה פרוטה בשום מקום, היא לא הייתה יכולה להגיד לדידי שווה לי, כי הרן קבע, שספק אם אפשר להפוך דבר שהוא לא כסף לכסף. אבל כיוון שבאופן עקרוני זה כסף, כי במדי זה כסף, אז לדידי שבלי יכול להחשיב את זה גם כאן. הרמב"ן יחלוק את זה מכל וכל. הרמב"ן אומר, כסף זה לפי מקומו ושעתו בלבד, ואין שום סיכוי בכלל שיהיה קידושין, בגלל ששווה פרוטה מדי מדאורייתא, הכל זה חששות מדרבנן. לגבי, אני מזכיר למרות ש... לא הרחבנו על זה, קידושי קרקע, האם אפשר לקדש בקרקע, זה תלוי אם משווים קידושין לגט או לא, הרן דוחה את ההשוואה הזאת שראשונים מסוימים עושים. לגבי הנאה, קידושי הנאה, הנושא הזה מורכב והוא לא פשוט כל כך. יש לנו בגמרא כמה מקרים, מקרה אחד של רקוד לפניי, שחוק לפניי, אני אדבר עלייך לשלטון, כל זה. אבל כל זה, זה מקרים מיוחדים של פעולה. הוא נותן לה שכר פעולה. מה ההבדל אם הוא נותן לה חפץ? הוא נותן לה פעולה. זה לא, הרן תמיד משווה את ההנאה לרקוד לפניי. אבל לרקוד לפניי זה פעולה, זה פעולה של פועל. ולהלכה היא לא מקודשת מסיבה אחרת, שאינה לסחירות אלא לבסוף, ובסוף זה לא שווה פעולה, אז היא לא מקודשת. אבל אין מפה ראיות לקידושי הנאה. זה קידושי פעולה, אתה נותן לה עבודה. אז זה כתוב בגמרא שכן, אתה יכול לתת לה עבודה, דבר עלייך לשלטון, עשה עמך כפועל, רקוד לפניי, שחוק לפניי, אילולי הדין של שכירות בסוף, אין בעיה. כמו שאתה יכול לקדש בחפצים, יכול לקדש בפעולות, תעדור לה את הגינה, בסדר גמור, מה ההבדל? אתה נותן לה מעדר או אתה עודר לה את הגינה? או אתה מדבר עליה לשלטון או שאתה נותן לה פרוטה? זה, לכן אני מוציא את זה מהדיון. למרות שהרן כן מכניס את זה כל פעם לדיון של הנאה. יש מקרה שני, אבל זה רק ברש"י ובראשונים שסוברים כמו רש"י, והנאת מכילת מלווה. שם למדנו שאי אפשר לקדש במכילת מלווה, אומר רש"י, אבל אם הוא יגיד לה שהוא קדש אותה בהנאה, קודשת, כי היא נהנתה. ויש קידושי הנאה. ודאי שהנאת מכילת מלווה שווה הרבה כסף. פה זה לא פעולה, זה ממש בהנאה, לקדש בהנאה של מכילת מלווה. אבל זה לא גמרא, זה רש"י וכמה ראשונים. בגמרא לא מוזכר המקרה הזה, בגמרא מוזכר ארבח לזימנה, לא מוזכר הנאה של מכילת מלווה. רש"י משווה את זה, עושה את זה כל שכן, אבל זה לא מפורש בגמרא. המקרה הזה לא מפורש בגמרא. המקרה שמפורש בגמרא זה ארבח לזימנה. מה זה ארבח לזימנה? שהוא נתן לה כסף לזמן. לפי הרמב״ם, הוא ממש נתן לה כסף ביד לזמן. כסף לזמן זה לא הנאה, זה כסף. כסף לזמן זה כסף, זה אי אפשר לדייק מפה על הנאת מכילה. לפי הראשונים שאומרים שארבח לזימנה זה כשאין לה לפרוע והוא מעריך לה את הזמן, זה הנאה. כי באמת הוא לא נותן לה דבר, כסף לזמן, נותן לה הנאה. אבל לפי הרמב״ם אין מפה ראיה. כי הרמב״ם מדבר או בתחילת המלווה כשהוא נותן לה כסף, או כשהוא דוחה, היא באה עם כסף, הוא מקחיא אותו לעוד חודשיים. אבל יש כסף לזמן, זה לא בדיוק הנאה. לפי הראשונים שהבינו שהיא באה עם ידיים ריקות, והוא אומר לה, תקחי עוד 5 חודשים, זה הנאה, כי באמת פה היא לא קיבלה שום דבר ממשי. דוגמה נוספת של הנאה, היא ערב, עבד כנעני ואדם חשוב.
השאלה, האם באמת זה קידושי הנאה? שם, שוב אני אומר, זה לא גמרא, זה רמב"ם. אז בהנאת מחילת מלווה זה רש"י ולא הרמב"ם. בערב, עבד כנעני, אדם חשוב, זה הרמב"ם. הרמב"ם בכל המקרים האלה מפרש אותם כקידושי הנאה. בהנאה שעשיתי רצונך, בהנאה שפלוני קיבל, בהנאה שהסכמתי לקבל ממך מתנה. אז אלה דוגמאות לפי הרמב"ם של קידושי הנאה. למה אני אומר לפי הרמב"ם? כי את שלושת המקרים האלה אפשר לפרש בצורה אחרת. אדם חשוב, לפי הראש, משמע שהקידושים בכסף. בגלל שהוא אדם חשוב, כשהיא נותנת לו, זה כאילו הוא נותן לה. אבל יש כסף, לא הנאה. הראיה שלפי הרן זה יכול לקנות גם לפי הרך, זה יכול לקנות גם בחליפין באדם חשוב. זה כסף. המקרה של ערב, שוב אותו דבר. ערב אומר, הבנק נותן לך הלוואה, משכנתה לדירה, בגלל אבא שלך, לא בגללך, כי אבא שלך ערב. אבל הוא נותן כסף. אז זה כאילו שהוא נותן את הכסף לאבא, הוא לא נותן לך. זה לא בענה. ואותו דבר באמת קרני. הרמב"ם את כולם פרש מדין ענה. אז אני חוזר. הסיפורים של הפועלים זה לא ראיה. זה פעולה, זה פשוט שאפשר לקדש בפעולה, אם יש זכירות מתחילה ועצור. ההנאת מחילת מלווה מפורש ברש"י ובראשונים שעימו, לא לדעת הרמב״ם. ערב, עבד כנעני ואדם חשוב, זה לפי דעת הרמב״ם ולא לפי דעת הראש, ואין ראיה מפורשת והגמרא משם. אז מה נשאר לנו? קידושי הנאה. יש לנו סוגיה, המקדש בחלקו. מה הפירוש? כהן שקידש בחלק שלו, בחזה ושוק של קודשים, נתן אותו לאישה, המשנה אומרת שהיא לא מקודשת. למה? כי זה לא שלו. יש לו רק רשות לאכול, זכות לאכול. אי אפשר לקדש בזכות. אבל הרי נהנתה, היא אכלה. אז יש שיגידו, שאם הוא יגיד לה, אני מקדש אותך בהנאה שאכלת ארוחת צהריים, זה בסדר. אבל הפשט הפשוט הוא לא, כי הוא לא נותן לה שום דבר. הוא אומר, אני לא אוכל, את רוצה, תאכלי. מה הוא נותן לה? הוא לא נותן כלום. אומר החזון איש, היעדר זה לא נתינה, הוא מסתלק. הוא לא לוקח את החזה, היא לוקחת את החזה בשוק, אין פה שום נתינה, הוא לא נתן לה שום דבר. זה לא קידושי. גיינמן שואל, אבל הוא הראה לה איפה זה נמצא. למה לא נגיד שזה ענה? זה לא, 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 לא. אז זה לגבי המקדש בחלקו. לגבי המקדש בפירות שביעית, אז כאן זה כן שלו. היה אפשר להגיד שהתורה הפקירה פירות שביעית, לא נתנה אותו לאף אחד, רק זכות לאכול. זה הגיוני היה להגיד ככה, אבל המשנה אומרת לא ככה. שהיא כן נתנה אותו, מי שליקט אותם זה שלו. אז אם זה שלו, יכול לקדש בזה אישה, אישה זה לא סחורה, ויכול זה שלו, יכול לקדש, זה לא ענה, זה ממש פירות, אז זה אין בעיה. המקרה המעניין הוא בתרומות ומעשרות, שם הוא מקדש בטובת הנאה. מה הפירוש? הישראלי שיש לו תרומות, לא יכול לתת, לעשות עם זה כלום, זה שייך לכהן. אבל יש לו זכות להחליט למי לתת. זכות הזאת שווה הרבה כסף. אם הכמות היא גדולה, אז זו זכות חשובה מאוד. למי הוא נותן את זה? לאיזה כהן? אמרתי בשורה א', אם כרמל מזרחי יחליט לתת את התרומת מעשר שלו לרובן או לשימון, הוא הפך אותו מעשיר ועני לעשיר, זה מאוד מאוד משמעותי. אז אם הוא מקדש אותה בטובת הנאה הזאת, האם היא מקודשת או לא? זה מחלוקת המוראים, האם טובת הנאה ממון או טובת הנאה לא ממון? זה מחלוקת ראשונים. הרמב״ם פוסק שטובת הנאה אינה ממון, הראש, הרך, פוסקים שטובת הנאה זה ממון. תלוי באיזה סוגיה פוסקים. אז מה זה טובת הנאה? למה זה לא הנאה? הרי היא נהנתה, הוא נתן לה למי לתת, כי זה זכות לתת. הוא לא נתן לה הנאה, הוא נתן לה זכות. זכות לבחור למי לתת. זכות זה לא משהו ממשי, זה זכות. כמו שזכות לאכול את הקודשים זה זכות. זכות לחלק את התרומה זה זכות. יכול להיות שבסוף יצא לה מזה כסף, אבל זה לא זכות. אבל אם נגיד שטובת הנאה ממון, אז פה יש ראיה חזקה מאוד שאפשר לקדש. בהנאה, כי הוא לא נותן לה כלום, זה ברור. נותן לה רק הנאה, אז מפה אפשר יהיה להעביר. אני הבאתי את כל זה כדי להראות לכם שזה בכלל לא פשוט שיש קידושים בהנאה. זה לא פשוט. מהגמרות, מהרמב״ם בערב זה פשוט, מהרש"י בהנאת מחילת מלווה זה פשוט, אבל מגמרות, וקוד לפניי זה לא ראיה שהרמב״ם מביא וכן הלאה. טוב, נדבר משהו שקשור לזה.
דיברנו על קידושין בהנאה, ומכאן הגענו למלווה. מה הדין ומקדש במלווה? או כמו שאתם קוראים לזה מלווה. מה זה מקדש במלווה? שהוא ויתר לה על ההלוואה. ויתר לה על ההלוואה, הבעיה היא לא מקודשת. למה? כי הוא לא נתן לה כלום. מה הוא נתן לה? הוא ויתר לה שהיא לא צריכה להחזיר. אבל מה הוא נתן לה? לא נתן לה שום דבר. אולי בכלל לא תכננה להחזיר ואין לה להחזיר. מה הוא נתן לה? לא נתן לה כלום. אז לכן הרש"י אומר, אבל אם הוא נתן לה את ההנאה של המחילה, אבל מעות בטח שהוא לא נתן לה. הוא לא נתן לה שום מעות. ולכן במלווה אינה מקודשת. במלווה שיש עליה משכון שלו, היא לא מקודשת. למה? מלווה מנה אין כאן, משכון אין כאן. או שבכלל אין מלווה, כי המשכון לא קנה את המלווה, או שגם אם קנה את המלווה, אי אפשר לקדש במלווה, והמשכון הוא לא קידל, אי אפשר לקדש במשכון, ולכן היא פשוט שהיא לא מקודשת. נותן לה משכון, נותן לה מלווה, היא לא מקודשת. אבל מלווה די אחרים, משכון די אחרים, מקודשת. למה? כי הוא נתן לה את ההתחייבות, הוא לא התחייב לתת, הוא נתן את ההתחייבות. אומר הרמב"ן, יש הבדל בין אגיד אגבה, לא אגיד אגבה. כשהוא נותן התחייבות שלו, הוא לא נתן כלום. הוא התחייב לתת. זה מלווה על המשכון. אגב, הוא נתן משכון, הוא התחייב לתת. אבל כשהוא נותן מלווה של אחרים, הוא נתן את כל ההתחייבות שהייתה של אחרים, שהייתה אצלו, הוא נתן לה. זה תלוי אם זה עם משכון או בלי משכון, תלוי בראשונים, בתוספות. זה בקיצור נמרץ כמובן. נזכיר בהקשר לזה שמלווה ופרוטה, אז יש דיון האם דעתה המלווה או דעתה על פרוטה. הגמרא תולה את זה בשאלה אם דוד המלך קידש את מיכל בת שאול או לא. מלווה ופרוטה היא דעתו על מלווה או פרוטה, כלומר המלווה הוא הרבה כסף, הפרוטה היא מעט, אבל הפרוטה היא ביד, המלווה הוא ספק. אז יש שאלה, מה דעת האישה, אם דעת האישה על המלווה או לא. עוד צריך להעיר, בדין ערב, האם זה רק כשזה בן אדם? מה הדין כשזה כלב, כשזה סלע? האם גם יש דין ערב, כי התקיימה בקשתה, או לא? ערב זה רק בן אדם, וזה תלוי בשתי השיטות שאמרתי קודם. האם הקידושין שנעשה רצונה, לא צריך להיות בן אדם, אבל אם הקידושין הם בכסף שניתן, רק אם ערב הוא ערב בן אדם, מדין ערבות. בקשר לזה, ראינו בראש את הדיון הזה, האם ערב, בקשר לזה צריך להעיר את החידוש הגדול של התוספות ריד. תוספות ריד מחדש שני חידושים גדולים בקידושין, חידוש גדול אחד כאן, שהאישה שאומרת תן על הסלע, כאילו אמרה קיבלתי. והחידוש הגדול, שהוא אומר את זה גם בגט. גם בגט היא אומרת תשים אותו כאן, מבחינתנו זה כאילו היא קיבלה את הגט. חידוש גדול של התוספות ריד, ובהזדמנות זאת נזכיר את החקירה של אבני מילואים, האם בקידושין צריך נתינה כמו בגט, הייתה והייתה, או לא, כלי קידושה יחמה על הקרקע, בקידושין זה מועיל. זה דעת רוב הפוסקים, שאין דין נתינה כמו בגט, אני יכול להגיד לה, כלי קידושה צריך נתינה, אבל לא צריך מעשה, פעולת נתינה מיד ליד, כן. יכול להגיד לה, תקחי את הקידושין שלך נחל, אז זה חידוש שהתוספות. חידוש שני חשוב שהתוספות ריד, בחליפין. התוספות ריד מסביר למה בחליפין אין קידושין. כל הראשונים הסבירו, לפי לשון הגמרא, שהחליפין ישנם בפחות משווה פרוטה, אז אישה לא רוצה להתקדש. או, משהו דומה, שכיוון שישנם משווה פרוטה זה לא כלול בכסף, כיוון שזה לא כלול בכסף, לא לומדים את זה בשדה פרוט, אז זה לא כי כך, זה לא מועיל. ככה התוספות, הרמב"ן, לומדים. אבל התוספות ריד למד שיש שני סוגי חליפין. יש חליפין שבאמת זה כסף, חליפי שווה ושווה. ויש חליפין שזה רק לקיים כל דבר, רק לקיים מכך שעשו. אז זה חליפין שלא קונים בקידושין, כי זה באמת לא כסף, כי אתה לא נותן שום דבר, להבדיל בחליפי שווה בשווה, כמו מחליף פרה וחמור, שזה ודאי כסף. למדנו דיון לגבי כסף בשירה, אם הוא נותן לה דבר שלא ברור הערך שלו, טבעת עם יעלו. שלא ברור הערך שלו. האם שירה היא צריכים שומה או לא צריכים שומה? האם בגלל שהאישה לא יודעת את הערך,
אז היא לא מקודשת, כי היא לא סומכת דעתה עד שיעשו שומה. ואם כן, אז יש מחלוקת ראשונים, אין כשיעשו שומה היא מקודשת. או תהיה מקודשת מההתחלה, או לא, לא צריך שומה. אז יש מחלוקת אם צריך שומה או לא צריך שומה, ויש מחלוקת איך ההלכה. כתוב בהלכה, שיראי צריכים שומה. אומר רבנו תם שזה דווקא בשיראי, כיוון שזה דברים שאישה לא יודעת להעריך אותם, ומזה יצרה חומרה שלא לקדש בטבעת יהלום, אלא בטבעת פשוטה, כדי שלא יהיה מצב של שיראי תרח. אני מזכיר שיש שתי לשונות בשיראי, לשון אחת שהשומה הזאת זה רק כדי שהאישה תדע דעת האישה, לשון שנייה שדבר עקרוני כדי להפוך שווה כסף לכסף, אז לכן זה... עוד אני רוצה לצרף לדיון הזה, אם אדם קידש באיסורי הנאה, בעורלה, בכיליים, הדין הוא שהיא לא מקודשת. שואלים כל הראשונים, הרי באיסורי הנאה מותר להשתמש שלא כדרך הנאתה. אז למה לפעמים זה שווה הרבה כסף? אומר אותו, זאת הנה חינם. אם שלא כדרך הנאתה שווה כסף, היא מקודשת. אומר הרשב"א, לא, היא לא מקודשת. גם אם זה יהיה שווה הרבה, היא לא מקודשת. למה? כי כרגע הוא מקדש אותה בדבר שאין לו ערך. התורה הפקיעה אותו את הערך. מה הדין אם זה איסורי הנאה? דרבנן. במחלוקת סוגיות, הגמרא בפסחים מקדש בקודנייתא, אין חוששים לקידושיו, לא מקודשת. גמרא בקידושין שלפי רבי שמעון מקודשת כחולין ששנו בדרבנן. מה המחלוקת? קובע רבי חיים וסרמן בקובץ שיעורים, יסוד נפלא, אומר, התורה יכולה לקבוע את מהותו של החפץ. ואם הם קובעים שחמץ אסור בהנאה, הם קובעים שהוא עפר. התורה קובעת שהוא עפר, אי אפשר לקדש בו. אבל כשחכמים אוסרים בהנאה, הם לא יכולים לקבוע שהחפץ לא שווה פרוטה. הם יכולים לקבוע שלך אסור לאכול. כאילו אריה רובץ על זה. אבל מדאורייתא החפץ שווה, אפשר לקדש אישה. אלה שחולקים ואומרים שאינה מקודשת, אומרים מה אכפת לי, דאורייתא דרבנן. אין לה מה לעשות עם זה. אם אין לה מה לעשות עם זה, אז היא לא מקודשת. מה אכפת לי? התורה לא נותנת לה מה לעשות. חכמים לא נותנים לה לעשות. היא לא מקודשת. בהקשר לזה, הזכרנו את אבני מילואים, על מתנה על מנת להחזיר. מתנה על מנת להחזיר, הגמרא אומרת שהיא לא מקודשת, למרות שבמכר קנה. למה? התוספות מסביר שזה גזרה. זה גזרה אתו חליפין, גזרה דרבנן. אבל מהרמב״ם משהו שזה דאורייתא, ומסביר אבני מילואים למה זה דאורייתא, כי למרות שבקניינים זה מועיל, בקידושין צריך הנאה. פה זה הצד השני של מה שאמרנו, הנאה כתחליף לכסף. כסף שאין ממנו הנאה הוא לא כסף. זה מזכיר קצת את דברי הרשב"א, זה חידוש של אבני מילואים חשוב. נעבור לעדים. אמרנו שהעדים בקידושין הם לא עדי ברור, הם עדי קיום. הם יוצרים את הקידושין. בלי עדים אין קידושין. אז כל פעם כשאומר לאישה קידשתיך, קידשתן אישה ויענף, זה רק כשהוא אומר קידשתיך בעדים. איפה העדים? מתו. קידשתיך בעדים. צריך עדים. בלי עדים אין קידושין. זה עדי קיום. והסביר רב שלט, בשיעור כללי, הרי לומדים את זה דבר דבר מממון, אז הוא הסביר את הרשב"א, שלומדים את זה מבית דין שפוסק ממון על פי עדים, ככה בקידושין כל הציבור כאילו פוסקים עכשיו שיש פה קידושין, צריך עדי קיום. בסרידה יש הסבר מאוד מאוד דומה. עכשיו מה הם צריכים לראות את עדי קיום? הם צריכים לראות את הקידושין. מחדש הרשב"א שהם לא יכולים לסבור סברות מדעתם, הם צריכים לראות, הם לא יכולים להסיק מסקנות. כיוון שהם עדי קיום, הם צריכים לראות ולא להסיק מסקנות. אי אפשר שהם יפסקו על פי מה שנראה להם, רק על פי מה שהם ראו. השאלה השנייה, מעדיף שיש ענן סעדה. אומר המורדכי, אם יש ענן סעדה, אז היא מקודשת. מאיפה הראיה שלו? אין עדי ייחוד, אין עדי ביה. אם יש עדי ייחוד, אז מי אומר שהייתה ביה? ענן סעדה. אז אתה רואה שענן סעדה מספיק, גם בשביל עדי קיום. בשעתו הוכחנו את זה פה בישיבה, גם בגט, גט בידי החתימה לרבי מאיר קשר. מי אומר שהגט ניתן? הרי העדים חותמים על הגט כשהבעל מבקש לחתום. מי אומר שהוא ניתן? זה שהוא יוצא מיד האישה. אז מה? מי אמר שזה ניתן? אני עשה את זה. שאם הוא נתן, אם זה הגיע אליה, כנראה הוא נתן לה.
רואים שהנמסדה יכול להיות כמו עדי קיום. זאת שיטת המודכי, ויש שמתחילים לדון פה עד כמה מידת הנמסדה, וזה נוגע מאוד מאוד למעשה, לגבי כל מיני סיפורים ומקרים, שהוא אמר לה, את מקודשת, והם ראו ש... פתאום ראו אותה יוצאת עם טבעת, אבל לא ראו את הנתינה, זה קורה גם בחתונות, שהעדים מהצלם מסתיר להם, לא ראו את הנתינה, פתאום רואים את הטבעת אצל האישה, האם זה הנסד, הרי כולם היו פה, היה פה חתן וקלה וטבעת היה אצלו, ועכשיו זה אצלה, האם יש הנסד, וזה מספיק, או לא, אין עדי קיום, העדים לא ראו, לא ראו את הנתינה. זאת שאלה שדנו בה בהרחבה, אני לא אספיק לדון פה על ירוד וקידושי בת, אבל רק מילה אחת על האמירה, על הלשון. אמרנו שיש שתי גישות עקרוניות. האם הלשון זה רק לוודא את הדעת, ולכן אם הם מבינים, אז מה אכפת לי הלשון? וכך משמע מהריטווה, שבאמת הכל תלוי אם מבינים ולא מבינים, אבל מהגמרא או מהריטווה לא רואים כאן. כי הגמרא אומרת שאם זה לשונות ודאים מהתורה, ודאים מקודשת. אבל אם היא לא מבינה, רואים הראשונים, היא לא נאמנת שהיא לא מבינה. כי זה לשונות של התורה, היא לא נאמנת. אבל היא לא יודעת תורה, היא לא למדה תורה. היא לא יודעת מה זה מקודשת, לא שרה אף פעם את המילה הזאת. הוא יגיד, למה? היא לא יודעת איך היא מקודשת. לא מאמינים לה שהיא לא יודעת. למה? ראינו בגמרא שיש לשונות מסופקים, אז אם לשונות מסופקים ועסוקים באותו עניין, זה ספק. החרופתי זה במקום שמשתמשים בלשון הזאת. אבל ראינו גישה שנייה, שהאמירה יש לה תוקף פורמלי. רצו לתת נוסחה של אמירה. יש דין של אמירה. וזה מעורר כמה שאלות. האם גם בשטר צריך אמירה? האם צריך להיות כתוב, הרי את מקודשת? האם צריך להגיד שהוא נותן את השטר? זה מעורר שאלה, התוקף של האמירה, אז למה עסוקים באותו עניין מועיל? רואים שאם שניהם מסכימים, לא צריך אמירה. אז עונים על זה שזה בעצמו אמירה. וזה מסביר אחרת את העסוקים באותו עניין. אני מפנה אתכם למה שלמדנו בהרחבה. סך הכל, כמעט סקרנו את רוב הנושאים, וקדוש ברוך הוא מפיו דעת ותבונה.